חברים, שמי גיל שוחט, המלחין, הפסנתרן, המנצח ומי שכתב את הצלילים האלה. אנחנו שומעים מיד את הסימפוניה התשיעית מפרי עטי. שני הצלילים האלה, הראשונים, הם צלילי האלוהות. זה נקרא קווינטה, זאת אומרת מרווח האלוהות. לכן רציתי להתחיל עם קווינטה במנגינה שלי. ההרמוניה היא עדיין דו מז'ור. אוקיי? לכן אלה את שני הצלילים הראשונים. חוזר לדו, ואז האקורד הזה. עכשיו שימו לב, גם הדבר הזה, אני לא רוצה להיכנס יותר מדי למוסיקולוגיה, אבל אני אסביר את מה שהתכוונתי. כשהדבר הזה הוא קווינטה, הוא מרווח האלוהות, כי בעיניי יש אלוהות בטבע. הדבר הזה, סי פאדיאז, סי פאדיאז, זה גם בעצם מרווח האלוהות. כבר שהגעתי ליום החזרה הראשון, הייתה התרגשות מאוד גדולה באוויר. ההתרגשות שלי הייתה מזה שאני הולך לשמוע יצירה רחבת היקף שלא שמעתי 20 שנה, שכתבתי אותה לפני 20 שנה.